לי שבקרוב תהיה סופה. אוי, ואין לנו מטריות, אז כדאי שנמהר הביתה. אני מדמיינת שאני רואה שם ארנב. איפה? מהר, מהר, אני כבר מאחר. מר ארנב, חכה. לא, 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 לא. מה את עושה, ילדה? אוי, אני ממש מצטערת. זה בסדר, לא קרה כלום. איך אני יכולה להיכנס דרך הדלת הזאת? על השולחן שלידך יש בקבוק. אם תשתי אותו, תהי קטנה ותוכלי להיכנס דרך הדלת הזאת. עכשיו אני ממש קטנה. שכחתי לומר משהו. היית צריכה לקחת את המפתחות מעל השולחן. שלום דמויות משונות. שלום, שלום, שלום. ראיתם במקרה את הארנב הלבן? ארנב לבן? אל תצחיקי אותי, ילדה. טוב, חבל. אמשיך אל היער. להתראות. מי את, ילדתי? אני אליס, ונראה לי שטעיתי קצת בדרך. ואין לך מושג משוער היכן את? הכל כל כך מבולבל כאן. אולי אתה יודע את הדרך לארמון של המלכה? אני כל כך רעבה. נראה לי שיקח ביף מהפטריה הזו. מה כל כך מצחיק אתכם? את רוצה פפלטה? מרי אן! מרי אן! היי, מר ארנב! מרי אן! שלום. איזה מוזר. בחיים שלי לא ראיתי חתול מדבר. גם אני לא ראיתי חתול מדבר. איפה? חבורה של מטורפים אתם פה. אזרחים, השתחוו! מי צבע את הורדים באדום? זו את? ממש לא. הגיע הזמן למשחק הקריקט. כולם למקומות! הכינו את המקלות. שלי, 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 שלי. ערפו את ראשה! אבל הוד מלכותך, אני לא עשיתי כלום. ערפו את ראשה! אליס, את שוב חולמת חלום רע. דינה, אני כל כך שמחה שזה היה חלום.